ו... 13. כן. 14. כן. 15, יאללה, יפה מאוד, תרגיל הבא. לא, לא יכול, לא יכול, די, תתני לי קצת אוויר, את הורגת אותי, די. בנקים, כל הכבוד שאתם מחזקים את שריר השירות, לא מובן מאליו. אבל מה שהלקוחות שלכם צריכים מכם באמת עכשיו, זה קצת אוויר. כמו אצלנו למשל, שאם חלק מהזמן אתה נמצא בפלוס בחשבון, וחלק מהזמן במינוס, מקזזים לך את הפלוס והמינוס עד למצב שאתה לא משלם ריבית על האוברדרפט בכלל. תאמצו גם את זה, זהו. תורידו להם את הריבית על המינוס מהכתפיים. Keep up the good work. אוויר, הלאה, תרגיל כתפיים. הנה, אסור לי לתת לך רעיונות לראש. בני אדם, לפני הכל, מזרחי טפחות.